לחייכם, סמי ויוליה, בחיים יש עליות ויש ירידות, ולא צריך להיבהל מהירידות שיש בחיים. כשאוהבים, מפרגנים, מדברים, מכבדים, מוצאים דרך. אני מאחל לכם שבעלידות שיש בחיים תמצאו דרך להפיק אנרגיות סופי עלייה. לחייכם, לחיים. עכשיו אנחנו עוברים לקידושים בטבעת, אז קודם כל מחיאות כפיים לשר הטבעות, גלי, בבקשה. כל הכבוד לאדוני השר, תעמוד שם חזרה. עדים? ערן ורשף, איפה אתם? בבקשה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדת משה וישראל. מקודשת, התמחת לי בכל אמונה, נישא ברכה את אדוני, תקיים עליה תאוותו, העדין וצינה תהיה סביבו, ויער אותו וישר נתיבו, וישמור תורת אדוני. עכשיו שימו לב, גבירותיי ורבותיי, הכלה קיבלה את הטבעת על האצבע הימנית, וכך היא מלמדת אותנו שהיא מקבלת עליה את כל חובותיה כשאיש על פי דין תורה. למה דווקא עם האצבע הזאת? כי זאת האצבע המתחייבת. למה זאת האצבע המתחייבת? עם האצבע הזאת אנחנו חותמים על הצ'קים. עם האצבע הזאת אנחנו מראים כיוון, מצביעים, מקבלים אחריות וגם מאיימים ומזהירים. ראינו שהיא מתחייבת, האצבע הזאת. עכשיו את יכולה להעביר אנליק. האצבע הזאת. של יד שמאל. כל העולם מחזיק טבעות בשביל ביד ימין, עם ישראל מחזיק טבעות ביד שמאל. זה לא שאנחנו להפך, זה העולם.